שלום לכם, היום אני רוצה להציג בפניכם בידורית ניידת מבית פיור אקוסטיקס STB-122. רמקול בידורית ניידת 12 אינץ' עם עוצמת שמע של עד 2000 ואט PMPO. רמקול שתהפוך את הסלון שלכם למקום חוויה עם חברים ושירים וקריוקי. מגיע עם שני מיקרופונים אלחוטיים ואפילו אפשרות לחבר מיקרופון חוטי נוסף. הרמקול מאפשר מספר אפשרויות חיבור, נוחים וקלים, כניסת כרטיס זיכרון מייקרו אס-די, כניסת USB לחיבור דיסק און קי, כניסת אוקס לחיבור ישיר בין הטאבלט, הסמארטפון או כל מקור שמע אחר. כמובן שאפשר להתחבר אליו באופן אלחוטי דרך הבלוטוס, מה שמאפשר לכם להעביר את המוזיקה שלכם בצורה נוחה ואלחוטית. רמקול נייד שמגיע עם סוללה של 4400 מילי אמפר לשימוש של עד 8 שעות. חברים, המסיבה לא תסתיים. רמקול נייד עם ידית, גלגלים, כל החיבורים שאתם צריכים, צג דיגיטלי שמאפשר לראות באיזה מצב הרמקול ואף לשלוט עליו. אפילו יש כאן אפשרות לחבר את הרמקול למצבר של הרכב, לטעינה שאתם בשטח. STB-122 מבית פיור אקוסטיקס.